לפני חג שבועות כתוב שיש מצווה לעשות הכנסת ספר תורה, דבר גדול. אני יכול להציע פה לכל אחד משהו יותר גדול מהכנסת ספר תורה לפני חג שבועות, הצעה ענקית. יותר מלהכניס ספר תורה להיכל, זה להכניס בחור לישיבה. רבותיי, באים לנו מלא בחורים חדשים עכשיו אין פרט בספר לישיבה, אבל ביטולים של הוראות קבע מפעם ועד אחר כך. רבותיי, אנחנו נמצאים במצב לא קל. לא קל. אני הפעם לא עובד דיבדית בחיין, אבל אני אומר לכם, לא קל. אני מבקש מכל אחד, מי שרוצה לפני חג שבועות, לזכות לתורה, לזכות ליראת שמיים, לזכות לבנים צדיקים ולהגנה מהקדוש ברוך הוא. לא ביטוח סנה ולא ביטוח גרביים יכול לעזור לך. שלא יקעו אותך איזה מחבל, או שחס ושלום לא תקבל בדרך איזה חס ושלום איזה דבר. מי יכול לשמור עליך? זה התורה. זהו זה. זה הדבר היחידי שיכול לשמור עליך ולבני ביתך. רבותיי, תעשו הוראת קבע. תעשו הוראת קבע לישיבה. תעזרו לנו, רבותיי, אנחנו רוצים. אנחנו, מי שיראה את הישיבה שלנו לא יאמין. רבותיי, אין דברים כאלה. אני אומר לכם, ישיבה קטנה, מי שיכנס לא יראה בחיים. יש לו רגע שמישהו מדבר. כולם לומדים בהתמדה מפחידה. כיף לראות את זה, מבהיל. כל מי שבא אומר לי, הרב, אני לא מאמין שיש דברים כאלה. לא מאמין. בתקופות שבישיבות, לפני בין הזמן, אם יש קצת רפיון, אצלנו אין דברים כאלה, רבותיי, עד רגע אחרון, כולם לומדים כמו הרעיות. אין דברים כאלה. אין דברים כאלה. אני אומר לכם, מי שיבוא יסתכל, יבין על מה אני מדבר. אתה משקיע פה כסף במשהו בטוח. זה לא רק הישיבה, זו ישיבה, וזה הכל, וזה כל הפעילות שלנו, וזה הכל, הכל אתה שותף. זה משהו שאין לזה מחיר. אני אומר לכם, אדם יבוא לעולם הבא עם רות השערות שלו. למה לא השקעתי במקומות הנכונים הללו? חברים, אני מבקש מכל אחד שאין לו הוראת קבע שיקום ויהיה גבר ויגיד הרב אני רוצה לעזור, אני עושה הוראת קבע מעשר, מעשרות אני רוצה לתת לך, את כל המעשר לישיבה. הכרת הטוב שלך תעזור לנו, אתם יודעים כמה חורים יש לנו. אני מבקש מכולם אותי להתעורר, יש לך הוראת קבע הרב אני רוצה להגדיל אותה, מגדיל ישועות מלכור, תעזור, תעזור, מה קרה? מה קרה בשביל מה שהם נותן לך כסף? תעשה איתו צדקה, תעשה איתו תורה, אתה תקבל כפל כפליים וגם שמירה. לכן אני אומר רבותיי שאנשים ככה יהיו קצת גברים, תהיה גיבור. תגיד הרב אני רוצה לעזור, אני רוצה לתת כל המעשרות שלי, יש לי 7,000 שקל, 700 שקל הוראת קבע אני רוצה לעזור. אדם הזה, אני שומע רבנים, יש להם הוראת קבע 20,000, 15. אנשים עושים לי ביטולים על 50 שקל. על 70 שקל, רואים לי זה הרבה, הם לא עומדים בזה. אתה לא עומד, תשב. מה אתה לא עומד? מישהו מבקש לך לעמוד? מה אתה צריך לתרום בעמידה? תשב. מה אתה, באמת? קצת רצינות, אחים שלי. אני מבקש מכל אחד רבותי להתאמץ, ותדעו לכם, אתם לא עושים לי טובה. אני מודיע פה לכולם, אף אחד לא עושה לי טובה. אני מבקש ממכם להיות מלווים לקדוש ברוך הוא. מה אתם אומרים? רק אנחנו מבקש ממך הלוואה, אתה מוכן לתת לו? אבל לא של העולם, זה שלך. מה כתוב? מלווה השם חונן דל. כך אומרים חזל. מי שמלווה להשם, נותן לדל כסף, זה דלים. כל הבחורים שבאים לישיבה זה דלים, אין להם כסף. רבותיי, כל ישיבה, כל בחור שנכנס משלם 1,000, אני משלם על הבן שלי היום, עומד בישיבה, 1,100 שקל כל חודש. זה הסכום שאני משלם לילד בישיבה. אצלי בישיבה היו צריכים לשלם גם לפחות את המחיר הזה, בשביל שנחזיק אותה. מה זה? זה בחינם? כל האוכל, כל הדברים, שבתות, דמי כמה כסף? אצלי בישיבה כמעט כולם, אפשר לומר אפילו כולם, אחדים אולי משלמים גרוש וחצי, אין, אף אחד לא משלם, למה? ההורים שלהם אומרים, לך לעבוד, מה אתה בלבל איתם, מישהו מחכה לישיבה, ההורים שלהם חילונים, לך מפה. אז מה אני אעשה? אגיד להם, אל תגזו לישיבה, שב! ואנחנו צריכים ללכת ולקטט רגליים ולבקש מהאנשים, ואני לא עושה את זה אפילו, אני לא יוצא לשום, לא תראו אותי עם שום רבי התרמה, אני לא עושה את זה. אני הולך לתת דרשות והולך הביתה, אני לא נותן אף פעם את הדברים האלה. מה אני מבקש ממכם? תהיו גיבורים ותגידו לי הרב, אנחנו רוצים לעזור לדבר הזה, זו זכות שלכם. אף אחד לא עושה לי טובה, זו טובה לעצמו, גומל נפשו יש חסד. שהקדוש ברוך הוא יברך את כל העוזרים והמסייעים.